מה קורה חברים? כאן אני רואה בעוד פעם חדש ואחותי עכשיו משחקת ואז אני אנחנו עושים טור ובואו נראה, אנחנו נעשה קצת קריאיטיב, אולי קצת באטל רויאל. בואו נראה מה שהיא תקש. יש כאן טריילר אבל לא קשה כנראה. בואו נחכה שעות עד שזה יתחיל. בואו נראה שם טלפון. כאילו אני אכנס שם. איזה סנייקר מאפן דבר. וגם עכשיו מישהו משחק. כמו אלה. אז כאילו אני אלו מי ירדתי בסרטון ראיתי אחד המצחיקים כן מה זה סנייקר? what the fuck? מה זה סנייקר? מה זה? לא ראיתי סנייקר איך הוא משנה כל שנייה כבדת? אני מבין שוקק what the fuck? ולמה היא מרדתי? אוקיי אוי אני משחק קריאיטיב אבל אני מחכה עד שזה יתחיל המשחק. אוי מישהו שחר מיצי נראה לי שהוא הולך להפסיד כי הוא קצת משפיע. אני במטרה להגיע למשחקים עד סוף 2024 כאילו עד 2024 אני סאגים ובסוף 2025 ל-10 סומך עליכם סומך עליכם שהתקציב סומך עליכם שימו לייק, שימו סאב ותקצרו בתגובות על רועי המלך אם אתם רוצים לזכות ב-1000 ביבקס אם אתם רוצים שאני אעשה אתגר של אחותי שעם כל שנייה כל קיל שהיא עושה היא מקבלת כזה 1000 ביבקס בואו נראה כמה סאבים יהיה לי אם יהיה לי סאבים, אם יהיה לי 100 סאבים אני אעשה לכם תירשמו לערוץ איך את אמרה תירשמו יא מלכה וזאת העורכת שלי בקומה אם אתם יודעים יש לי קצת לאגים אני לא יודע אבל כן צריך מהממד אז יש לי קצת לאגים סליחה יש לי קצת לאגים אבל אני אנסה לתקן את זה לפעמים אני אהיה במקום אחר ולא יהיה לי לאגים וואי אני הייתי קצת XP תגידי לי אני מקום איזה סם נשים סם אוקיי שיהיה לי קוד בחנות תשימו את הקוד בחנות תמשור סאב, חמור מזמן ולא לדבר. מה תפריט? אוי מכורה לפמפים, אה? מה יש לכם לפמפים, אה? למה יש לך 6 לשוקולים? אני רואה בזה. מה פואנטה? יש כאן אבוקדו. יש כאן אבוקדו. גם יש עוד גם מהצורה של האבוקדו. כאילו, מהצורה של האבוקדו. תקשיבו, רק אומר אחותי טריירדית בטירוף. מישהו עושה נגע 1-1 בשמחה. רק נגיע ל100 סאבים. עוד עם 50 סאבים. אני אעשה עם אחותי 1v1. ואם הסרטון הזה אחרי זה יגיע ל1000 לייקים, אני אעשה עוד חלק.
חלק 2. אבל הפעם נגד אח שלי. שהוא די טרייר, יש לי די טרייר גם. הוא כופה אותי, ואני... אני ארוג אותו איזה 1 או 2 או 3 או 4. אני ארוג אותו מקסימום. יש גם את המשתמש של אחותי, אתם לא מבינים, זה המשתמש שקניתי לאחותי של הסקינים, ויש לה עוד משתמש כן, ראיתי. ויש לה משתמש עם איזה 60 סקינים, יש שם, וואי, אני בשוק על זה, יש שם סקין כזה מטורף, שלא נראה לי כמה לבש לכם אותו. יש לי את יש לה את הדובון הזה שהופך הלבן הזה שהופך לאנשים, יש לה אותו בטייסת. וואו, ויש לה גם את הרדנט, ואני מבזבז 58 שקל על המשחק הזה, רק בשביל רדנייט, כאילו. וואו, אנלוגי. תבינו שזה החוטים כרגע, זה לא אני. אני שטרייר את זה. יודעת לבנות. אל תחשבו שהיא סתם משמיצה, היא יודעת לבנות. היא כופת אתכם. כאילו, סייקניק ירשום לי בתגובות, תקפול אותך, סייקניק. ידוב, תסניק סנייפ. איך זה כופל אותה נראה לי. נעשה לי, כופל אותה. תקשיבו שאני סולד את הסנייפר הזה שלך. אוקיי. תקשיבו, זה לא אמור להיות ככה, פשוט אחרי בצעו איתי אנשים טריירים. הם יכולים להרוג אותה. אוי, איזה נוב. מה, זה לא נורד 10 מונים. מכירים את הסרטונים האלו של ספייקניק סרוויס ואלו? זה ספייקניק מזיגי שמקלל כל שנייה. בסוף אני אגיע לממש לינדיגם, אני אומר לכם שבסוף אני אגיע ל100,000. פשוט אל תדעי. איזה נו. הוא אחד על אחד אותו סקיל. הוא לא שם לב. עכשיו אני אשחק. תבינו שאני לא כזה טרייר. אני לא כזה טרייר כמו שחשבתם. אני יכול די לקרוא אנשים, אני יכול לקרוא לזה. עם המיליגן אני כופל אתכם. עם הזיק קורם. זיק קורם יותר טוב ממני. לפי דעתי. מאוד יותר דבץ'. בואו נחכה 2 שעתיים. עד שזה ייכנס לי. אוקיי, זה לא משנה, זה נכנס. תוך דקה. נראה לי. חצי דקה. בואו ניכנס לשבור. וואו, מיצי מיאו. וואי, מיצי מיאו. לא שאני לא הייתי מיצי מיאו. מה זה? מה אתה מביא? וואו, צחק ספיל. איזה חליט ספיל, הוא יספתי
משחקים על עבר. ביי חברים, סיימתי את הסרטון ונתראה בסרטון הבא.